חז"ל נתקלו בבעיה הזאת ולא ידעו איזה הצדקה יש למשה באמת לעשות את זה. לכן יש מדרש אגדה מאוד מפליא, שהוא מספר שהאיש הזה, זה היה אחד מנוקסי מצרים. דהיינו אותם אנשים היהודים שהם שמרו על המצרים. שמרו על היהודים, סליחה. והנוגס הזה היה יוצא בבוקר לעבודה, והבוס שלו, המצרי, שהיה אחרי על 10 נוקסים כאלה, חיכה שהוא יצא מהבית. אחרי שהוא יצא מהבית, הוא נכנס אל הבית, ואנס את אשתו של אותו אדם. והאישה באה וסיפרה לבעלה, אתה רואה, הוא אונס אותי. את זה סיפרו למשה, ולכן הוא היה מוצדק שמשה הרג אותו, לא בגלל שהוא היכה את המצרי, אלא בגלל שהוא אנס את אשת האיש. למה הסיפור הזה נעשה? כדי שהסיפור של משה שהרג את המצרי היה מסתדר עם הדינים הללו. ועוד סיפור אחד שמופיע באחד ממדרשי חז"ל, שמאוד מאוד מוזר באמת. משה רבנו, לבקשה שלנו, והתחנה אל השם, מתפלל, התפלל אל השם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כל דבר דעה לתשובה. אומר לו משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו דבר אחד, אתה היית לא בסדר שהרגת את המצרי. אז הוא לא ידע את ההגדה הזאת, אבל משה ענה לו תשובה מצוינת. אני הרגתי מצרי אחד? אתה הרגת את כל המצרים במצרים, תראה מה שעשית בקריאת ים סוף. אז מה ענה לו הקדוש ברוך הוא? יש הבדל בינינו. אני ממית ומחיה ואתה רק יכול להמית. לכן אל תשווה בינינו. אז הסיפור הזה מביא לנו כמה דברים אחרונים. יש לנו זמן רק ל... סבב של 3 דקות, כי דיברתי עם האנשים בחוץ. ביום ראשון ניתן פסק הדין של אלון עזריה. אלאו עזריה. כל אחד מהמשתתפים פה היה בצבא, יש לו דעה מוצקה על פסק הדין, וכדאי לכם לשמוע מה דעתו של כל אחד מכם, כי זה למעשה, אם נסתכל בגדול, לקיחת החוק בידיים. הראשון דווקא הפעם ידבר עודד.